בוקר טוב, כבוד שר התחבורה, ממלא מקום יוסף ראש דירקטוריון הבורסה, ראש המנהלת לדלקים חליפיים וקהל נכבד. אני מוכרחה להגיד לכם, בתור תל אביבית, אני ממש גאה לעשות את הטקס כאן. לענייננו, הבורסה בתל אביב שמה לעצמה מטרה לקדם חברות סטארט-אפ, לקדם חברות שיש בהם את המשהו הייחודי לישראל. מייקרוסופט כנראה לא נעשה כאן בארץ, ואולי גם לא אינטל, אבל זה חוזקנו. בהייטק, בחשיבה הייחודית, ביכולת של היזמים להקים חברות. וכיוון שלשמחתי משום מה לא היה פקוק לי הבוקר, אז הגעתי מוקדם והספקתי לשבת על המכונות ולראות את האופנועים ולהתפתות למכונית הקטנה. יש פה יופי של פתרונות חלופיים לדלק לתחבורה, ואני מניחה שזאת רק ההתחלה. אז אמרו לי שמשפטית אני לא בטוח שאני יכולה להציע כל מיני פטורים מאגרות בבורסה, אבל אני מבטיחה לכם בשם אלה שיבואו אחריי, של החברה הראשונה שתרשם כאן מתוך החברות בבורסה, היא זאת שתקבל מאיתנו פרס מיוחד. אז לא לרוץ מהר מדי, כי גם לא נכון להירשם לפני הזמן, אבל תגדלו ותתפתחו ותגיעו אלינו. בבורסה כבר רשומות היום כמה חברות כאלה שעוסקות באנרגיה חלופית, שהבולטת בהם זה כמובן חברת אורמת שמופיעה בתל אביב 100 ובמדדים אחרים, אבל יש לנו עוד 5 חברות נוספות שעוסקות בתחום הזה, של חלקם במדדים המובילים, חלקם עדיין קטנות מדי, עוד יגיעו לשם. וחשוב לנו מאוד לעודד גם במילים, גם במעשים, גם בתמיכה ממשית את הפיתוח של הענפים האלה. אז לכבוד זה ולרגל התערוכה שנפתחת היום, אני רוצה להזמין לטקס פתיחת המסחר את שר התחבורה ישראל כץ. ממלא מקום יושב ראש דירקטוריון הבורסה, דוקטור רון מלכה, ויושב ראש מנהלת דלקים חלופיים במשרד ראש הממשלה, אייל רוזנר. עכשיו קצת להסביר לכם על הטקס. צריך ללחוץ על הכפתור, כמה שלוחצים חזק יותר, יש סיכוי יותר טוב שהבורסה תעלה. בדרך כלל אני שמה את היד ראשונה, אבל כבוד השר, יש לי הרגשה שאם אתה תלחץ על היד שלי, תהיה לי בעיה לכתוב אחר כך. אז אם לא אכפת לך הכבוד ללחוץ הראשון, תלחוץ. נשים את היד. ארבע. שלוש. שתיים. אחת. המסחר מתחיל. בוקר טוב. למנכ"לית הבורסה, אסתר לבנון. מלא מקום יושב ראש הבורסה, דוקטור רון מלכה. ויושב ראש מנהלת הדלקים החלופיים, משרד ראש הממשלה, אייל רוזנר, וכל מי שעוסק כאן במלאכה, באמת טקס חשוב. משקף פעילות שנובעת מהחלטת ממשלת ישראל להציב יעד, והיעד הוא למצוא פתרונות חלופיים לשימוש בדלק לצורך השימוש בתחבורה, במקרה הזה מאחר במשרד התחבורה הוא הרגולטור האחראי על נושא התחבורה בישראל. הרי ששיתוף הפעולה הוא שיתוף פעולה הדוק, קבענו יעד מאוד שאפתני של להמיר כ-60% מצריכת הדלק בתחליפי אנרגיה אחרים. אנחנו פועלים להתקדם לקראת היעד הזה במספר תחומים, במספר דברים שכבר התבצעו. השיתוף כאן של גופים כל כך חשובים כמו הבורסה, עיריית תל אביב, קהיליית היזמים של ECO, מושן, כל אותם יזמים פרטיים, שכך מתחילה צמיחה וכך מתחילה התארגנות, ומהדברים הקטנים האלה יצאו בתחומים אחרים כבר
דברים מאוד גדולים במשק הישראלי, בתחומי העיסוק הישראליים. כולם בעצם מרכזים מאמץ כדי להגיע ליעד הזה. זאת ארוחה ראשונה, אני מבין, בסדרת אירועים סביב הנושא של הדלקים החלופיים, תחליפי דלקים בתחבורה. אני שמח שהגיעו לכאן גם מומחים, בעלי שם, בתחום מכל העולם, מקבלי החלטות, בכירים בקהילה העסקית והאקדמית. כמו שאמרתי, החשיבות הלאומית בתחום הזה היא רבה, ואנחנו רוצים להיות כאן אור לגויים. כי נאמר שבמדינת ישראל יוברר שבטווח השנים האלה אין, נאמר, מחסור באנרגיה. אבל החלטת הממשלה והפעילות הם מיועדים, גם אין כאן ייצור רכב כמעט במדינת ישראל, אבל הם מיועדים לסמן ליצרנים בכל העולם את הכיוון, ולממשלות בעצם בכל העולם את הכיוון שניתן למצוא תחליפי אנרגיה. יש לזה חשיבות סביבתית, יש לזה חשיבות לאומית, כמובן שאנחנו יודעים איפה מקור רוב האנרגיה, וברגע שתהיה אנרגיה חלופית אז זה יאזן בהחלט את התמונה גם מבחינת האינטרס של מדינת ישראל. במסגרת החלטת הממשלה מינואר 2013 אנחנו כבר אישרנו וכבר מתבצעים מספר דברים. יש יבוא של כלי רכב בעלי הנעות חלופיות, כולל רכבים היברידיים וחשמליים, יבוא כלי רכב שעונים לתקינה בתקני זיהום אוויר ותצרוכת דלק נמוכים, בחינה וניסויים באוטובוס, באוטובוסים המונעים בהנעות חלופיות. שולבו במטרונית בחיפה 6 אוטובוסים היברידיים שעובדים כבר בקו, וישמשו בעצם גורם שגם נוכל להפיק לקחים מהפעילות שלו להמשך. אני חנכתי גם אוטובוס חשמלי בחברת דן בקו 5, עד כמה שאני זוכר, שיובא, והוא כרגע נמצא בהליך ניסוי כאן בתוך מדינת ישראל. נושא מאוד חשוב זה הניסוי באוטובוס שמונע בגז טבעי. ההיבטים הבעייתיים הם ההיבטים הביטחוניים, וכאן יערך תהליך של ניסוי, ניסוי מבוקר, על מנת לראות איך אפשר להכניס את הגז הטבעי לשימוש בתחבורה הציבורית. יש לנו גז טבעי, יש לנו תחבורה ציבורית, ויש בעולם לא מעט תחבורה ציבורית שמונעת בגז טבעי. אנחנו בתנאים המיוחדים הביטחוניים של מדינת ישראל רוצים לראות שניתן לעשות את זה בביטחון ובבטיחות. אני מעריך ומקווה שכבר בתחילת השנה הבאה התהליך הרגולטורי יסתיים, כל הנושא של שימוש בגז טבעי. יכול להיות פריצת דרך בהחלט משמעותית במסגרת היעדים שהציבה הממשלה בנושא הזה. אבל כל מה שתיארתי כאן אלה החלטות ממשלה, זו הכוונה ממשלתית. הדבר העיקרי שאני מייחס לו חשיבות, כמו שאמרתי, זה אותם יזמים קטנים ואותם חברות שנענות לאתגר הזה, גם כי הם היו בסביבה הזאת קודם וגם כי הם רואות את הדגל הזה מונף, וזה חשיבות הגוף שהוא מכוון ומסייע לאותם גורמים שיש להם את היצירתיות, את היכולת ליזום את אותם רעיונות שיעבו בעצם תחליף לאנרגיה המקובלת בתחבורה. זה יכול להיות אופניים שמונעים במנוע מאולתר מיוחד, אופנועים חשמליים, דברים אחרים. אני יכול להבטיח, אשמח מה ששמעתי כבר בדרך, שיש בעיות בירוקרטיות, רגולטוריות, את זה אנחנו נפתור. כמובן שלא נאשר דברים שהם לא תקינים. הבטיחות והביטחון הם כמובן מעל הכל, אבל כל דבר שיעמוד בקריטריונים יקבל את הטיפול המהיר ביותר והאישי ביותר, ואני אבדה את הדבר הזה כדי לראות שיש אפשרות להכניס עוד ועוד מוצרים, לפתח רעיונות, לאפשר ליזמים להיכנס לחברות לתוך התחום החשוב הזה. אני בהחלט מקווה שכמו שההייטק הישראלי שנולד מצורך, זה התחיל במערכת הביטחון וזה המשיך, החקלאות הישראלית שנולדה מצורך והפכה לטובה בעולם
שיעות ומופת לכל המדינות בעולם. גם התחום הזה נולד מצורך, צורך שהוגדר, וכשמגדירים אותו ומתחילים לפעול, בהחלט יש כאן שינוי, ואני מקווה שזה יצמיח תעשייה אחת גדולה. אולי גם התחילו לייצר כאן רכב, הלוואי, כן, אחרי הסוסיתא עוד לא המשכנו מי יודע מה, אבל אין סיבה, אגב, יש מדינות לא יותר גדולות מאיתנו שמייצרות רכב. לא הכל בנוי רק על השוק המקומי, יש חברות שמספקות ליצרני הרכב מכשור וטכנולוגיות מתקדמות ביותר, ובהחלט אני מקווה שבעתיד אותה החלטה והיישום שלה יהוו בסיס לתעשייה שלמה שתוביל את מדינת ישראל גם בתחום הזה של המרת האנרגיה, של תחליפי אנרגיה בתחום התחבורה. אני מודה לכל מי שנותן את ידו ונתן יד ומקדם את הדברים, ואני מאחל הצלחה רבה בנושא החשוב הזה. יום טוב.